שלום לכולם, שמי ים וירטיים. אני שייט פה במועדון בשייט חיפה. מפליג כבר 12 שנה כאן במועדון, ואני במבחרת ישראל בשייט, ב-49er. והיום היה אירוע השקה של הסירות ה-29er שאנחנו יכולים לראות כאן על המים. באנו להסתכל, באנו לראות, ובעצם השלב הזה של ה-29er שנכנס חדש במועדון שייט חיפה, הוא קפיצת מדרגה ברמה המקצועית ומחשבה בשביל העתיד של השייט בישראל. ככה אנחנו נוכל לקדם שייטים מגיעים מגיל 8, מגיל 10, מגיעים להפליג, ללמוד לשוט בשייט תחרותי. מה מיוחד בסירה הזאת? הסירה הזאת היא מאוד מיוחדת בגלל שהיא מכינה את הילדים שמפליגים עליה, את הנערים שמפליגים עליה, בשביל הסירה הבאה. שנקראת ה-49er, הסירה שעליה אני מפליג. והילדים מגיעים מהאופטימיסט לסירה הזאת, סירה שהיא חדשנית יותר, מהירה יותר, הרבה יותר קשה לטיפול, ככה הילד לומד לבדו בעצם, כשהוא בים, להשתלט על הסירה, ללמוד להפליג בה, בעזרת המאמנים שיש בשייט חיפה. קשה מאוד בסירה, בגלל שזה נקראת סירת סקיף, החרטום יותר חד והתחתית שלה יותר שטוחה, בגלל זה היא עולה לפלנינג, זה אומר שהיא גולשת על הגל של עצמה והיא מאוד לא יציבה בגלל כל הדברים שאמרתי מקודם. והשליטה בסירה לוקח זמן לקבל את השליטה בסירה.